שלום לכולם, אנחנו מתקרבים לשבת ובשבת יש הפטרה מאוד מפחידה על מלחמת גוג ומגוג. זה שם מוזר ומה זה אומר כל הדבר הזה? אז אם נלך לשורש ההיסטוריה, אנחנו רואים במדרש שמדבר על זה שכיסו את נוח, מי שכיסה ראשון את נוח זה היה שם, ואחר כך יפת הצטרף אליו. שם זכה לטלית ויפת זכה לסודר, לסוודר. ומה זה אומר הדבר הזה? ואז הם שנים טלית או סוודר, ולמה דווקא הדבר הזה צריך לזכות בו? בהמשך מובן שיפת ממנו יוצא גוג ומגוג. ככה בהמשך המדרש. אז אחד קיבל סוודר ואחד קיבל טלית. מה המשמעות? אז בפנימיות טלית, הכינוי שלה זה אור המקיף. כלומר, כשאנחנו עטופים בטלית, אנחנו מבינים שאנחנו עטופים במציאות עליונה, ואנחנו רק נמצאים בפנים, ואנחנו, יש משהו שמעלינו. זה בקצרה העניין של טלית, מאוד בקצרה. ואילו סוודר זה מכסה, זה מנומס, אבל זה גם דבר שבא אפשר להתגאות איתו, זה משהו יותר חיצוני, זה בגד מנומס, וזה יותר מתאים ליפת, וזה באמת השורש של המאבק. האם אנחנו מסתכלים, יש לנו עולם פנימי, ואנחנו מבינים שיש משהו שמעלינו, יש איזה חזון, יש משהו יותר גדול, יש משהו שמקיף שהוא מעלינו, או שאנחנו חיים בתוך העולם הזה, וכל הכיסוי זה רק סוג של אופנה ותולו, ונימוס חיצוני ותולו. גם סוכה נחשבת אור המקיף. זה הזמן שאנחנו צריכים להרגיש שמשהו שעליון שמקיף אותנו, וזה מה שינצח לעומת התחושה של עולם הטבע. מלחמת גוג ומגוג, יש בה הרבה דברים מעניינים, אבל כתוב שזה נעשה בתוך ארץ ישראל, אחרי הגלות. כלומר, יש מלחמת תודעה, האם אנחנו מאמינים שיש משהו שעוטף אותנו, עליון לנו, שאנחנו לא תמיד מבינים אותו, או שיש רק העולם הזה. אז בשבת, זה מלחמת, אנחנו קוראים את מלחמת גוג ומגוג, דווקא בשבת סוכות, כתוב בהלכה שלעתיד לעבור מלחמה תהיה בסוכות, ככה כתוב בטור ובעוד מקומות, דווקא זה הזמן הראוי שאנחנו מקבלים את האור המקיף של הסוכה, את התודעה שמעבר היא זאת שתנצח. שבת שלום לכולם.